כשהם מתחזקים אצלנו, נוכל גם לתקן את מה שזקוק לתיקון. יישר כוח לפרופסור שפרבר על הדברים שמאירים את מצבנו בעין טובה, וטוב עין הוא יבורך. מענייני המקרו, מתיאור החזון של המדינה, מעין באנו לאן אנחנו הולכים, נרד לענייני המיקרו, לזיכרונות מבית אבא, נבקש מהרב דוקטור איתמר ורפטיג להעשיר אותנו. איך מסתכלים על המעבר הזה מחיים של עם שנמצא בגלות לחיים של עם שנמצא במדינה? לא שמתי לב שדובר על מנהל תקין, אבל בכל זאת מתייחס גם לעניין של מנהל תקין. אני מדבר באופן כללי על המעבר לחיי גלות לחיי מדינה. הרמב"ן אומר פרשת האזינו על הפסוק, השביתה מאנוש זכרם, אומר, גלותינו בין העמים הלכנו, יהודה בנימין, גלותינו בין העמים, שאין לנו זכר בעמים, ולא נחשב לעם ואומה בכלל. היהודים בגלות היו נחשבים כיחידים, לא כעם, ועכשיו שפכנו לעם, זו המהפכה הגדולה שהביאו את הציונות והקמת המדינה, יש איזה השלכות רבות, גם השלכות הלכתיות, וגם השלכות פוליטיות, ומה שקוראים במילים אחרות, התפיסה הממלכתית, איך מסתכלים על הדברים בתור תפיסה ממלכתית, וזה אני אביא דוגמאות מהציונות הדתית בכלל ומאבא בפרט. דוגמה מובהקת זה עניינים של רפואה, שזה השלכה הלכתית. אבא מתאר בספר שלו על בעיה שהייתה בניתוחי נתיב, והייתה שאלה גדולה של חוק אנטומיה ופתולוגיה, וזו הייתה אחת הסערות הגדולות שהיו במדינה, אם להציל ניתוחי מתים או לא. כי הנודע ביודע אומר שאפשר להציל ניתוחי מתים, יש איזה איסור סתם לנתח, אם זה צורך בכוח נפש, רק אם באמת בעניין של רפואה, אני יודע שאני זוכר שאבא באמת היה מאוד חשוב לו, והיה לו חזון תמיד שבר אילן יקים בית ספר לרפואה. אני חושב את זה כמה פעמים ממנו, ואני לא יודע למה זה התעכב. אני לא אתמצא בזה, אבל אני יודע שתמיד היה ניסה לקדם את זה, ואפילו היו דיברים מבית חולים תל השומר, וממש רצו לקדם את זה. יותר מוכן דיברו אולי לפעד שאלה מדבר לי, אבל משום מה זה התעכב. אבל זה היה חזון, אחד החזון של אבא, באמת להקים כאן רפואה, שגם מבר אילן יצא בכלל רפואה. אבל כל העניין הזה של החקיקה הדתית, מה שהיו קוראים לאבא בשם אבי החקיקה הדתית, זה היה מתוך תפיסה כזאת, שבאמת לפחות בחיי הפרהסיה של המדינה, לא יהיה פרהסיה מנוגדת למקורות שלנו ולחיי התורה. לעניין הזה של הפרהסיה יש איזה עיגון בהלכה. יש הבדל בין מחלל שבת בצנעה לבין מחלל שבת בפרהסיה, שדינו הרבה יותר חמור, לכן צריך לשמור בעיקר על הפרהסיה, וזה נוגע בעיקר למה שהיו קוראים הסטטוס קוו, שזה בעיקר עניינים של כשרות ציבורית, אישות, נישואים וגירושים, חינוך דתי, והנקודות האלה היו בעיקר חשובות מאוד, ובעקבות זה נעשה חקיקה מינימלית דתית. אני אתקר כמה מילים על בעיות של הכשרות. כבר הסוכנות קיבלה החלטה שכשהיא מביאה אוכל או כשהיא יוזמת איזשהו אירוע, צריך להיות אוכל כשר במטבח כשר. אבל היו המון בעיות בדרך, כל מיני אירועים שבאמת שלא שמרו על הכשרות. והחוק הראשון אולי שהתקבל במסגרת זו של החוק ממלכתי, זה היה נושא של חוק של כשרות בצה"ל. ואבא הכין כל מיני תזכירים בעניין, אז במחלקת החוק של המשפטים, יש שם אורי ידין, אמר מספיק שיהיה הוראות של הרמטכ"ל. הרמטכ"ל ייתן הוראות שצריכים לשמור על כשרות. והמפד"ל, בעיקר אבא, אמרו שלא מוכנים להסתפק בזה, כיוון שצריך לעבוד דרך חוק, ואי אפשר לסמוך על הוראות של הרמטכ"ל, שאם זה ככה ומחר זה אחרת. ועדיין היה הסתייגות של מפ"ם שטען לכתוב בחוק שזה רק יהיה כשרות למי שמדורש את זה, אבל
אבל אבא לא הסתפק בזה, אמר כשרוצה לחיות לכל חייל בצה"ל, נביא כמה נימוקים אידיאולוגיים ומעשיים, הצבא הוא צבא אחיד, והצבא הוא כור ההיתוך שלנו, וזה גם מזוג גלויות, וצריך להיות שיהיה חוק לכולם, שלכולם צריך להיות מקום שזה שווה לכולם, שיש שם חוק של כשרות, ויותר מזה. אבל גם דרש שהפיקוח על החוק, בדרך כלל חוק שנוגע לצבא, אז הביצוע בידי שר הביטחון. אבל כאן אבא דרש שכתוב בידי שר הביטחון ושר הדתות. ששניהם בעצם אחראים על ביצוע החוק, והחוק הזה, אני חושב, החוק הראשון שהתקבל בעניין הזה של חוק ממלכתי, מקצוע גישה ממלכתית, שיש כשרות בצה"ל, וברוך השם עד ימינו החוק הזה קיים. אתם יודעים שכל החוקים יש פרצות, כיוון שזה סוף כל סוף, כשזה מנוהל על ידי אנשים שלא אכפת להם, יש פרצות. אבל בעצם דבר שיש חוק, זה יסוד של זה אפשר להתווכח, ופחות או יותר זה מחזיק מעמד עד ימינו. זה לגבי עניין כשרות בצה"ל. אבל כשרות התעוררה בכל מקומות אחרים. בזמנו, אבא כתב את זה באיזה מקום, שנראה לי בשנת השלחת, היה זה טבח אחד דתי, שאמרו לו לבשל בשבת ולא הסכים לבשל, ועשו לו משפט ושלחו אותו אפילו למעשה לכמה תקופה. מה זה אומר לסערה גדולה, כי בקבוצה כנראה נחקק החוק. אבל אני זוכר, בתור ילד קטן, שהיה מאבק על אונייה שנקרא בשם אונייה שלום. זה היה אוניית סמל, אהבה של הציל ישראלי, שיש לו אונייה מפוארת, גם אונייה של מסוכן הטיולים, ולא רוצה לעשות כשרות, אבל עבדה מלחמה בכל תוקף, ובסוף הוסכם באמת, עבדה ניצחה שהוחלט שיש לו כשרות, ואני זוכר שאבא שלי לקח אותי בתור ילד באונייה, לחנוכת האונייה, כמו שקוראים, שם באמת, כיוון שהיה שם אוכל כשר. אחרי זמן קצר, אני זאת נמכרה, כי הראו שזה לא רווחי בכלל. אבל המאבק היה מאבק סמלי של דבר שהסמל של המדינה צריך ללכת להיות כשר. אבא כותב, אני קורא איזה קטע מספר שלו, חקיקה דתית יש בה במידה מסוימת כפייה על לא דתי, אבל אין לך חקיקה שאינה גובלת בכפייה. למען חיים משותפים ושמירה על מסגרת ולא מינימלית של אחדות האומה, על דתיים ולא דתיים לוותר הדתית על חיותם, ובסופו של דבר ויתוריו של הדתי מרובים מאלה של הלא דתי. זה נוגע כמובן גם כן לעניין של חוק השבת, שזה היה מאבק גדול, לפחות יהיה חוק שעות עבודה ומלוכה, שיש איזה מינימום שנקבע שיום השבת זה יום המלוכה לגבי היהודים. אמנם אבא רצה שיהיה חוק שבת מקיף יותר, כיוון שלגבי סגירת מקומות של כמו בתי קולנוע בשבת, אז זה בינתיים נתון בידי עיריות. נתון בידי עיריות, יש חוק הסמכה שהפריך את העיריות, ובג"ץ פסל את החוק הזה, לא יהיה חוק שבת, הבג"ץ לא יכול לפסול את זה, אבל זה לא התקבל בגלל שהיה ויכוח פנימי בתוך הציבור הדתי לגבי חיפה, כי בחיפה היה סטטוס קוו. ששם כן נוסעים בשבת, אז המפלגות החילוניות הסכימו לחוק בלי חיפה. ואז היה פיקוח פנימי, שאבא אמר לפחות מה שאפשר לשים נציל, אבל הרבה רבנים לא הסכימו לזה, ולא זה החוק הזה לא עבר, ועדיין יש לנו חוק שירות עבודה ומנוחה, אבל אין לנו חוק של שבת. מאבק גדול היה ביחס לעניין של נישואים וגירושים. כיוון שזה הבינו גם כן החילונים, שאילולי ללא נישואים וגירושים של לפי שימסר בידי בית דין רבני, בידי לפי ההלכה, אנחנו צפויים כאן לחלוקה משני עמים, כיוון שלא נוכל להתחתן עם אנשים שהם ספק ממזרים, ובאמת הסכימו גם הפאי שהעניין הזה יהיה מסור לידי בית דין רבני, למרות ש... טוענים שזה מכביד מנוגד לגישה ליברלית, וזה היה מאבק גדול מאוד בשנת תשי"ג. המרד"ל והמפא"י הגיעו לאיזשהו מין הסכם כזה, תנו לנו את חוק נישואים וגירושים, ניתן לכם את חוק גיוס בנות, פחות או יותר, אז זה היה שירות לאומי, וזה היה, לא מכל המקום נתאר את המאבק שהיה אז, אבל ברוך השם, גם כן היה החזון הזה, שלפחות העניין הזה של
שנשיאים יגיעו כאן רק לפי דין תורה. זה בנושא של האישות. היה גם מאבק לגבי שירותים דתיים, שאבא נאבק מאוד קשה, הן מימין והן משמאל. כיוון שאמר שהמדינה צריכה לספק שירותים דתיים, נושא החוק המצוות הדתיות שעבר הרבה גלגולים. והיו גם כן מהצד החרדים שמאוד התנגדו בבני ברק, ממש כעסו על אבא שהוא רוצה להכניס שם מצד את נגד לבני ברק, כיוון שטוענים שאנחנו ברוך השם, שטקל שיכול להסתדר בלי זה, אבל אבא אמר שזה אי אפשר לוותר על זה, שזה צריך להיות חוק כללי לכולם, שהמדינה צריכה לספק שירותים דתיים, וזה מדינה אולי כמעט היחידה שאין בה הפרדת דת במדינה, שהמדינה מספקת שירותים דתיים לכולם. אני זוכר כילד נושא אחד של יש לו קבורה, שהיו ידיעות מדי פעם בעיתון, שכשאנשים באים לקבור את יקיריהם, אז מתחילים להתווכח עם חבר'ה קדישא שצריכים לשלם להם כסף, ואין להם מספיק לשלם, וזה מתעכב. זה מזכיר את הסיפורים בגמרא של גמליאל לגבי התכריכים. ואז באמת, שאבא יזם את החוק של קבורה, שכל אדם זכאי לזכות קבורה בעירו, בתוך הלמי משלם את זה, ורק אחר כך משלמים על המצבה. כל אחד, לפי הקצב שלו, משלם על המצבה, או שרוצה להסמין מראש, קבורה למשלם על זה. אבל ברוך השם, העניין הזה יסתדר, שכל אחד יכול היום לקבר בחינם. זה לא היה פשוט, אנשים לא יודעים להעריך את זה, זה היה מאבק גדול מאוד, שברוך השם זה יסתדר. עוד חוק אחד שאבא לחם עליו, זה חוק יסודות המשפט, בית השלמם. זה אמנם היה חלום בהתחלה שיהיה כאן משפט עברי, אבל כשהחלום הזה לא התגשם, אז לפחות אבא הציע שאם יש לקונה בחוק, כלומר, החוק לא נותן תשובה, צריכים לפנות למורשת המשפט העברי. זאת אומרת, למצוא את התשובה במשפט העברי, וזה עבר המון גלגולים, וזה רק בשנת השינויים, זה הובא על ידי שמואל תמיר, אבל בעצם אבא היה יוזם הזה במשך הרבה שנים. החוק הזה קיים, למעשה, לצערנו, לא כך משתמשים בו, כיוון שברק טען שמורשת המשפט העברי, זה כולל גם כן את ביאליק, וכולל גם כן את שפט פוטר, זה הכל נקרא מורשת של אישים יהודיים. לא בדיוק הולכים לחושי משפט, אבל השבט אילון, למשל, להשתמש בזה הרבה מאוד. טוב, זה אני לא אתחיל להעריך כאן בכל העניין הזה של חלקה דתית, שבאמת, שאבא היה הדמות המרכזית מתוך המבט הממלכתי שלו, שצריך ל... אני אזכיר רק את העניין הזה של החינוך. חינוך דתי, יש בזה דילמה, כמעט שבזמנו היה, יש שיטה של סלמים בחינוך. ‫זרמים זה היה זרם עובדים וזרם דתי, ‫והתקבל חוק ממלכתי שיש בו שני חלקים, ‫ממלכתי דתי וממלכתי רגיל. ‫וזה היה מאבק גדול מאוד גם כן, ‫היה סיפורים, זרם עברות, ‫שלא שברנת בכל הסיפורים שהיו שם, ‫אבל הממלכתי דתי זה אומר ‫שהמדינה מספקת חינוך דתי ‫למי שמעוין בזה. והמאבק הזה היה גם ביקור פנימי בתוך הסיבור שלנו, עד כמה נהיה ממלכתיים ועד כמה אנחנו רוצים חינוך טוב לילדים שלנו, ואנחנו רוצים חינוך שלא מסתפקים בחינוך שהוא עונה לצרכים יותר של רבים, אז הרבה יותר נמוכה. לכן יש גם כן חינוך חצי פרטי כזה של ברמה יותר גבוהה. אבל אחותי אמרה לי שהיא למדה בספר מעלה בירושלים, שהיה בספר מעורב, ושאבא התלבט בספר מעלה או לשלוח אותה בספר חורב, שזה חינוך יותר תורני, אבל לא היה ממלכתי, ואבא רצה לחזק את החינוך הממלכתי דתי, אז השאיר אותה בספר מעלה. אבל הדילמה הזאת הייתה לאבא גם כנחת בעבינו, את אותנו כבר, את אותי ואת אחי, אבל עשיתם לחינוך ישיבתי, אז שלחתנו ישיבת היישוב החדש, שזה ספר יותר, מקום יותר ישיבתי. את הכי הצייף, מה שלחנו תדמיים. אז ההתלבטות הזאת היא תמיד קיימת, מצד אחד, כמה להיות, לחזק את החינוך דתי, מצד שני, לחזק את החינוך הדתי שלנו, ולהעמיק חינוך כמה שיותר, כמה שיותר טוב. אבל אני עכשיו עושה למי עושה דבריי נוגעות ונקודות שנוגעות יותר למה שנוגע לי מנהל תקין,
אבא לקח מאוד ברצינות את העבודה של הכנסת, ולקח את זה מאוד, והקדיש לזה הרבה מאוד כוחות, וכי מאוד החשיב את העבודה הזאת, שמה שעשה כאן בשם הממלכתיות. דוגמה אחת, אני זוכר, שבזמנו שהיצאו להקים רשימה של עשייה של הכנסת, שהעשייה של המבדל, אז הייתה הצעה שיהיו ברשימה גם דוקטור בן מאיר, וגם הבן שלו, יהודה בן מאיר, שניהם היו אנשים שרצו לפי ברשימה, ואבא התנגד בכל תוקף, אמר, סיעה שבכנסת עוסקת בדיני נפשות. בדיני נפשות לא יכול להיות שיהיו אבא ובן ברשימה אחת. כלבים זה כמו גוף של סנהדרין שלא יכול להיות כלבים ביחד, אז גם זה לא יכול להיות שיהיו ביחד. עד ככה אבא הקשיב את החשיבות של הסיעה שבכנסת. אבל כיוון שהזכר כאן, אני חושב שגם המתינות של אבא שהייתה מתינות פוליטית, זה נבע מאותה סיבה, כיוון שאבא כל כך החשיב את המדינה ואת ההצלה של המדינה, אז אבא כאילו אמר שכוחו שלי יותר גבוה, ויש דבר כזה גדול, אם חס וחלילה טועים, אז יש סכנה של התרסקות, זה לא כמו שהעיירה קטנה עובדת, אז הכל יכול ליפול. לכן אבא דגל את המתינות ולא רצה ככה לעשות דברים שיש באמת סיכון מסוים, כיוון שם לשמור יותר על העניין הזה של הממלכתיות. ביחס, הזכירו דבר לגבי העניין של המנהל התקין, אז באמת כשישבנו שבעה אבא, אז סיפר לנו החשב משרד האוצר, שכשהיו שולחים אנשים מחוץ לארץ, של המדינה, היו יותר חשבון אשר, יותר מחשבון. אז הוא אומר שאבא ומנחם בגין היו יחידים שהיו חוזרים עליו אחרי הנסיעה והיו עושים חשבון כמה הם יוצאים ומחזירים את מה שהם לא צריכים. היו עושים חשבון כמה כסף הם צריכים ואת העודף היו מחזירים לו. אז אני יודע שאבא היה נזהר לא לקבל מתנות. אני לא יודע, אולי דברים קטנים, אבל ממש מתנות. היו מקרים שאבא היה מחזיר אותם גם כן, שהיה מאוד נזהר שלא לקבל אותם. יש עוד כמה סיפורים על העניין הזה של הרבה של זמניתה, אבל אני רוצה לסיים, כיוון שכאן שמענו ככה דברים על השחיתות, עונה שמענו מפרופסור שפבר דברים, גם דברים קצת הפוכים, אני עדיין רוצה לטעון שעם כוח המשחית, יש איזו ראייה, תמיד חיפשתי ראייה לזה שכוח הוא משחית. עד שמצאתי ספורנו, שהספורנו אומר בפרשת ויקרא בפסוק, אשר נשיא יחטא. אז רש"י שואל למה כתוב, השנה כתוב, אם נשיא יחטא. אז רש"י אומר, אשרי הגדול שהנשיא מודה שהוא חטא. אז פה לא אומר, לא כתוב אם, אלא אשר תימודה שהוא יחטא. זה לא ספק. לא יודע שיש נשיא על מה שהוא יחטא. אבל בכל זאת אני טוען שאנשי הזכות הדתית, המפלגות של המזרחי, כפר המזרחי, באופן יחסי, הם בכל זאת פחות חוטאים מאשר האחרים. אתה בשטח שגם פחות אנשים שם נמצאים חשודים, והסיבה היא פשוטה. מצד אחד יש העניין הזה של מפלגות דתיות שמתייחסות למדינה כאילו עדיין מצב של גלות, עדיין מצב של דין, אין דין תחוד לבית ישראל, טעות גוי וכדומה, אז אין לי את המעצורים האלה. מצד שני, אדם חילוני בלי תורה, גם חסר לו את המעצור. אבל אדם שהוא גם נאמן לתורה, יש לו את המעצור של התורה, של איסור שוחד, ויש לו גם את התפיסה הממלכתית, אז הוא הרבה יותר נאמן לזה שהוא הולך בדרך ישרה, בלי התחכויות, ולכן באופן יחסי אני חושב שעדיין יש לנו קצת יותר יושר מאשר אצל אחרים. ואבא באמת מהווה בשבילי דוגמה אישית ודוגמה ציבורית גם כן, ולא סיפרתי כל מה שאפשר לספר על זה, אבל בכל זאת אני חושב שיש מה ללמוד, בעזרת השם יש לי מכתבים ועוד אני מקווה שעוד יהיו פעמים מכתבים בנושא. תודה רבה. יישר כוח על הדברים. אנחנו קוראים בספר תהילים, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. אז יש לנו נקי כפיים ובר לבב, מי שליבו מכובס כהורית. מכאן למדנו שיש שתי דרגות בנקיות. יש ניקיון כפיים, שזה שבן אדם לא חטא, אבל יש גם בר לבב, זה שבן אדם שלא חשב לחטוא. זה כבר מעלה כנראה אחרת. מבקש מהרב בגנו, רם במכון הגבוה לתורה, ומי שבמידה רבה היה רוח החיה מאחורי
יום העיון הזה, לשאת דברים בנושא ואיתם נקיים, נשתדל כולנו. באמת, חשבתי בהתחלה שמי שהולך לדבר על הנושא הכי תיאורטי כאן והכי מופשט זה אני. אבל אחרי התמונה היותר כוללת ששמענו מכל הכיוונים, ואני חושב שזו תמונה שקיבלנו אותה גם מתוך השלילה, אבל ראינו את אותו אדם שאומר את הדברים, אני חושב שמה שאני הולך לדבר עליו הוא מאוד מעשי. הלוואי בכל עם, בכל מדינה, בכל אומה, יהיו אנשים כאלה שבמשך כל כך הרבה שנים יקדישו את כל כולם בשביל להילחם בשחיתות, בשביל לדאוג לצדק וליושר, וכל זה מתוך אי דרישת שכר מוחלטת, הכל פשוט בשביל לתרום ולעשות. באמת, יש לנו במה להתפאר. הנושא שעליו אני רוצה לדבר זה על הפסוק וייתם נקיים מהשם ומישראל, שבעצם הוא, כמו שכתוב בפסוק, זה לא רק להיות נקי מהשם, אלא גם להיות נקי מישראל, וההקשר שבו אני רוצה להתעסק, זה מה שנקרא בלשוננו שקיפות שלטונית. זאת אומרת, עד כמה יש חובת דיווח, חובה של שקיפות מצד השלטון, עד כמה אדם צריך לדאוג להיראות נקי. ננסה קצת לסרטט את הקווים ההלכתיים של הדבר הזה. המקור של הדין הזה מופיע בסוף ספר במדבר, כאשר בני גד ובני ראובן לקראת הכניסה לארץ רוצים לקבל את עבר הירדן המזרחי, ומשה רבנו תוקף אותם מאוד מאוד בחריפות על הדבר הזה, אומר להם אתם עכשיו הולכים לחזור על מה שעשו אבותיכם, לחזור על המרגלים, ואתם הולכים להפיל את רוחו של העם, עד שסוף סוף אנחנו עומדים לפני הכניסה לארץ, ואז בסופו של דבר הוא מתנה איתם תנאי. ואומר להם, ויומר עליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, אם תחלצו לפני השם למלחמה, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם, הדורישו את היבב מפניו, ונכבשה הארץ לפני השם, ואחר תשובו, וייתם נקיים מהשם ומישראל, אז והייתה הארץ הזאת לכם לאחוזה לפני השם. ואם לא תעשון כן, הנה חטאתם להשם, ודעו חטאתכם אשר תמצא אתכם. כלומר, אומר להם משה רבינו, אתם צריכים להיות נקיים גם מהשם וגם מישראל. זאת אומרת, לא להיראות בתור כאלה שהם מחלישים את העם, אלא להפך, ללכת חלוץ, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם, אתם תלכו בראש העם. 14 שנה הם היו צריכים להוכיח את החלוציות הזאת כדי להיות נקיים מהשם ומישראל. הדין הזה שנלמד בפסוק שם בסוף ספר במדבר, הוא עבר אצל חז"ל לעניין אחר לגמרי, והעניין הזה מופיע במשנה במסכת שקלים לגבי הכהן שהיה לוקח כספים מהלשכה. הייתה לשכה מיוחדת שבה היו אוספים כספים בשביל להשתמש בהם לקניית קורבנות הציבור ושאר צורכי המקדש. ואומרת שם המשנה ככה, אין התורם נכנס, הכהן התורם, לא בפרגוד חפות ולא במנעל ולא בסנדל ולא בתפילין ולא בקמע. כלומר, כל דבר שיש בו איזשהו צל צילו של סדק, שאפשר יהיה להכניס לשם איזשהו מטבע, אסור לכהן להיכנס איתו. למה? שמא יעני ויאמרו מאבון הלשכה העני, או שמא יעשיר ויאמרו מתרומת הלשכה העשיר. לא משנה מה יקרה לו, אם זה יהיה לטוב, זה יהיה לרע, תמיד יגידו שזה בגלל שהוא גנב. לפי שאדם צריך לצאת ידי הבריות כדרך שצריך לצאת ידי המקום, כלומר ידי הקדוש ברוך הוא, שנאמר וייתם נקיים מהשם ומישראל, ואומר ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. אנחנו בהמשך נעמוד על למה באמת צריך כאן עוד פסוק. אבל לכל פנים, המשנה אומרת שהכהן חייב להיות נקי חפיים ובר לבב, כמו שצחי אמר קודם, לא ללבוש שום דבר שיש בו איזשהו כפל. עד כדי כך, בתלמוד הירושלמי על המקום, כתוב שהיה איזשהו אדם אחר שהיה אחראי לדבר איתו במשך כל הזמן שהוא נכנס פנימה ללשכה, כדי שחס וחלילה הכהן הזה לא יכניס איזשהו מטבע לפה. אז הירושלמי שואל, טוב, אז שימלא את הפה שלו במים ולפחות נחסוך
מהכהן האחר את העבודה, אומר הירושלמי, כן, אבל צריך לברך לפני שלוקחים את התרומה. הייתה ברכה גם על הפרשת תרומת הלשכה, אז הוא צריך אם ככה שהפה שלו יהיה בלי מים. אז אם הפה בלי מים אפשר להכניס מטבעות, אז לכן צריך מישהו שידבר איתו. עד כדי כך היו נזהרים כדי שלא יגיעו לעניין הזה. ואולי הביטוי החריף ביותר של הדבר הזה, זה מה שמתעונן עליו החתם סופר לתלמיד שלו, על עד כמה מגיעה החובה הזאת של ויהייתם נקיים מהשם ומישראל. הוא אומר לו, ודע בני ותלמידי שיחיה, כי כל ימי הייתי מצטער על המקרא הזה, ויהייתם נקיים מהשם ומישראל. ושתי חובות אלו, נקיות מהשם יתברך והנקיות מישראל עמו, הם שני רוכבים צמודים על גבינו. ואז הוא אומר, ויותר אפשרי לצאת ידי החוב הראשון, היינו ידי שמיים, יותר הרבה ויותר מלצאת ידי הבריות. יותר קשה לצאת ידי הבריות מאשר ידי שמיים, כי הם חושבים מחשבות זרות ונושאים ונותנים עוזרים בלבנה, ועונשו יותר קשה מאוד מאוד עד לאין מספר ממי שאינו יוצא ידי שמיים חס וחלילה. והוא מביא, כי זה עניין של חילול השם, אין לו כפרה כלל רחמנא ליצלן. ועל זה הוא אומר, ואני הרהרתי כמה פעמים, אם אפשר שקיים אדם בעולם מקרא זה על מתכונתו. החתם סופר, ככה הוא אומר, אני לא בטור בכלל שהיה מישהו אחד שעשה את זה כמו שצריך. ואולי על זה קייל, כלומר כלל שלמה המלך עליו השלום, את הפסוק, אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. רצונו לומר שאפילו בעשייתו כל טוב, אי אפשר שלא יחטא על כל פנים באופן השני, הנעל ביציאת ידי הבריות, עד כדי כך. מה שלא תעשה, תמיד יקטרו. תמיד יגידו שגנבת פה, גנבת שם, זה לא יעזור. טוב. אבל עם כזה מין דבר אי אפשר להמשיך הלאה. השאלה היא, מה החובה? מה ההלכה שמה עלינו כחובה במסגרת הזאת של ויהייתם נקיים מהשם ומישראל? ומה לא חובה? בכל אופן צריך לתת איזה שהם גדרים בעניין הזה. הרמב״ם בהלכות מתנות עניים בפרק ת' פוסק כמה וכמה עניינים שקשורים לגבי צדקה, וזה מבוסס על הגמרא במסכת בבא בתרא, והוא אומר שם בעצם את התבנית. גבאי צדקה אין רשאים לפרוש זה מזה בשוק, אלא כדי שיהיה זה פורש לשער וזה פורש לחנות וגובים. קודם כל, גבאי צדקה תמיד הם שניים. אף פעם אין גבאי אחד לבד. לא שייך. גבאי אחד בלבד זה סיכוי לבעיות, כמו שהוזכר פה קודם, זה סיכוי לשחיתות. צריך שניים. אבל לא רק זה, הם הולכים תמיד לגבות ביחד. לעולם הם לא נפרדים אחד מהשני. אלא אם כן, זה מספיק קרוב במרחק ראייה. למה? כי אם הם ייפרדו אחד מהשני, אז מיד יגידו, ההוא שהלך לשם זה כדי לגנוב משהו לכיס הפרטי שלו. מצא הגבאי מעות בשוק, סתם כסף הוא מוצא בשוק, לא יתנם לתוך כיסו. אסור לו להכניס את המעות האלה לכיס שלו, למרות שזה סתם, זה סתם עבדה שהוא מצא. אלא לתוך ארנקי של צדקה, וכשיגיע לביתו יתלם. הוא חייב לשים את זה בתוך הארנק של הצדקה, שלא יחשדו בו. היה הגבאי נושה בחברו מנה. הגבאי הלווה למישהו כסף, כסף פרטי. ופרעו בשוק, אותו אדם שילם לו ברחוב, לא יתנם לתוך כיסו, אלא לתוך ארנקי של צדקה. וכשיגיע לביתו יתלם, מאותה סיבה. ולא ימנה מאות הקופה שניים שניים, אלא אחד אחד, כלומר תמיד שימנה כל פעם מטבע, מטבע בנפרד ולא בזוגות. למה? מפני החשד שנאמר ויהייתם נקיים מהשם ומישראל. זה מה שההלכה מחייבת אותך, כלומר אל תעשה מעשים שהם מעוררי חשד. מאידך, אומר הרמב״ם בהלכה י' מה לא צריך על פי הדין? אומר הרמב״ם בחלק השני של ההלכה, ואין מחשבים בצדקה עם גבאי צדקה, ולא בהקדש עם הגזברים, שנאמר, אך לא יחשב איתם הכסף הניתן על ידם, כי באמונה הם עושים. זאת אומרת, מה שנראה מתוך דברי הרמב״ם, מעשים שהם מעוררי חשד, אסור לעשות. אל תעורר את חשד הציבור, אבל את עצם ההתנהלות, את עצם החישוב, על זה הגבאים לא צריכים לדווח שום דבר. למה? שנאמר אך לא יחשב איתם הכסף הניתן על ידם, כי באמונה הם עושים. ההתנהלות השוטפת לא אמורה להיות מדווחת לציבור. כך זה נראה מתוך דברי הרמב״ם. המקור של הפסוק הזה שמביא הרמב״ם זה לקוח מאותם כהנים שבזמן יהוידע אספו כסף כדי לתקן את הקלקולים שהיו בבית המקדש, ושם אומר הנביא, נקרא את זה בקצרה,
הוא אומר שמה שמנו את הכסף, נתנו את הכסף המתוקן על ידי עושי המלאכה, כי לעושי המלאכה ייתנו וחזקו בו את בית השם, ולא יחשבו את האנשים אשר ייתנו את הכסף על ידם לתת לעושי המלאכה, כי באמונה הם עושים. כך כתוב בפסוק. אז בעצם מה שלמדנו מכאן לכאורה זה שהחובה ההלכתית היא להימנע ממעשים שהם מעוררי חשדות, אבל התנהלות שוטפת לא צריכה דיווח, מכיוון שזה סך הכל נורמלי לחלוטין. אבל על הדבר הזה יש שתי בעיות. סליחה, עוד בנוסף דבר אחד, לפני שאנחנו מגיעים לבעיה, הטור, בנו של הראש, בנו של רבינו אשר, כתב חיבור גדול מאוד, שנקרא ארבעה טורים, ושם בהלכות צדקה כותב הטור, גבאי צדקה הקשירים, הוא מביא את הדין של הרמב״ם, אין מדקדקים אחריהם, אבל מוסיף הטור ואומר, ומכל מקום, כדי שיהיו נקיים מהשם ומישראל, טוב להם שייתן חשבון. אתם לא צריכים על פי הדין, אבל טוב וראוי שכך תעשו. מאיפה הטור לקח את הדבר הזה? אז אומרים המפרשים שהמקור שלו כנראה זה מהמדרש לגבי משה רבנו. תחילת הפרשה האחרונה בספר שמות, פקודי המשכן, אלה פקודי המשכן, יש שם פירוט שלם של כל הסכומים, כל הכספים והתרומות שניתנו למשכן, ובעצם משה רבנו הרי הוא זה שהיה אחראי לאסוף את כל התרומות, וכי מישהו יחשוב במשה רבנו שהוא לקח משהו לכיס שלו, התשובה היא כן. אף על פי שהיה משה הצדיק נאמן על פי הגבורה, על פי הקדוש ברוך הוא דכתיב, בכל ביתי נאמנו, קורא לאחרים ומחשב על ידיהם שנאמר ביד איתמר בן אהרון הכהן, לכן אמנם מצד הדין אתה לא חייב, אבל מן הראוי אומר הטור שההתנהלות השוטפת הזאת גם כן תדווח לאנשים אחרים. הבעיה אבל עם הדבר הזה היא כזאת. דבר ראשון, הרמב״ם אומר שהסיבה שלא מדקדקים גבאי צדקה זה מכיוון שכתוב כי באמונה הם עושים. טוב, ומניין לרמב״ם שאמת באמונה הם עושים? הנה, בבקשה, הוכחות. יש לנו מפה ועד להודעה חדשה שגבאי צדקה לא באמונה הם עושים. דבר ראשון. ודבר שני, אותו כהן שנכנס להוציא את הכספים מהלשכה, שהמשנה אמרה שהוא צריך ללבוש בגד בלי כפלים והיו מדברים איתו כדי שחס וחלילה לא יוכל להכניס מטבע לאיזשהו סדק ששייך. וכי הכהן הזה הלך לעשות מעשה מעורר חשדות? הוא בסך הכל לובש בגד שכל אחיו הכהנים לובשים. מה לעשות שלכהנים, הכהנים לובשים בגדים רגילים, ובבגדים הרגילים יש כפלים. הוא לא עשה שום מעשה שמעורר חשד, ואף על פי כן אומרת המשנה שהוא צריך להוריד את כל הכפלים שיש שם. למרות שזה מעשה שהוא בכלל לא מעורר חשד. אז מה הפירוש? אז כן צריך לדווח, לא צריך לדווח, רק אם זה מעורר חשד, או אפילו אם זה לא מעורר חשד. את התשובה לדבר הזה, את הסוד של העניין, מגלה לנו המהרי וייל, היה אחד מגדולי פוסקי אשכנז, תלמידו של המהריל, מהריל מולין, והוא שם מסביר את הדין הזה, למה באמת לא מדקדקים עם גבאי צדקה? למה הם לא צריכים לתת דיווח? והוא אומר כך, הוא פרנס שנתמנה על הציבור, ואחר 20 שנה קראו עליו תגר, האם צריך לעשות חשבון לכל אחד ואחד? כך היה הסיפור. היה שם איזשהו ממונה, פרנס, ואחרי 20 שנה באו אליו בטענות. אתה מרמה פה, מרמה שם, אתה לוקח לכיס שלך וכו'. ועלתה השאלה, האם עכשיו הוא צריך למסור דיווח או לא? אומר שם המריבה אל הדעת מכרעת, אם נתמנה על פי הציבור שבררו אותו להיות פרנס מדעתם, אז אין צריך לעשות חשבון כיוון דהאמנו עליו, כיוון שהם האמינו עליהם. וכן, הוא מביא את הברייתא הזאת בבבא בתרא, אין מחשבין עם גבאי צדקה. אבל אם לא נתמנה מדעת הציבור אלא על ידי השררה, או בחוזקה ובאלמות, כגון שאימתו מוטלת על הבריות, ואין אדם רשאי לדבר ולהטריס נגדו ולמחות בידו, אם הוא בכוח או מכוח השלטון נתמנה, ולא מכוח הציבור, אז פשיטה שצריך לעשות חשבון. ואפילו אומר, אם נתמנה מדעת הציבור וברצונם, הם באמת רצו. אם קוראים עליו תגר שלא נהג כשורה וחושדים או ששלח יד בממון הציבור שלו כדין, בדבר שראוי להסתפק בו לפירות עיני הדיה, זאת אומרת זה לא סתם איזשהו סיפור שהפריחו באוויר, אז הוא אומר פשיטה שצריך לעשות חשבון. כלומר, מה אומר פה המהרי וייל? לעולם ודאי וודאי שאדם שמתעסק בכספים, אדם שמתעסק בצדקה, אדם שמתעסק בעניינים רגישים, ודאי וודאי שהוא צריך לדאוג לא רק להימנע ממעשים שהם מעוררי חשדות. ודאי וודאי שהוא צריך לדווח, אין בזה שום ספק. מה הסיבה שבגללה אמרו חז"ל
שלא מדקדקים גבאי צדקה, הסיבה היא בגלל שהציבור קיבלו אותם עליהם. אנחנו חוזרים אל הכוח שממנו הם קיבלו את סמכותם. הרי אתם בחרתם בהם, אתם הרי נתתם בהם את האמון. אם הייתם רוצים לעשות את העבודה בעצמכם, תעשו אותה בעצמכם. בשביל מה בחרתם בגבאים האלה? בחרתם כי נתתם בהם אמון. אם נתתם בהם אמון, אז הם לא צריכים לדווח לכם על כל דבר ודבר. אבל ברור הדבר שאם הגבאים האלה הם אנשים שלא קיבלו את האמון שלהם מהציבור, אנשים כאלה ודאי וודאי שהם חייבים לדווח על כל דבר ודבר. אין בזה שום ספק. לא רק להימנע מפעולות שהן גורמות חשדות. וככה באמת כותב גם בעל התפארת ישראל על אותה משנה שראינו אותה קודם. הזכרנו קודם שהמשנה מביאה שני פסוקים. שלפי שאדם צריך לצאת ידי הבריות כדרך שצריך לצאת ידי המקום, שנאמר ויתם נקיים מהשם ומישראל, ואומר ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. שואל בעל התפארת ישראל, מפרש על המשנה, למה באמת צריך עוד פסוק? למה המשנה לא הסתפקה בפסוק הראשון? והוא אומר כך, נראה לי דלהכי נקת קרא בתרא. לכן המשנה נקתה, הביאה את הפסוק הנוסף, הפסוק האחרון. דאם יקרא כמה, אם מהפסוק הראשון, הווה אמינא, הייתי חושב, דווקא בגורם שיחשידו הוא אסור. כי בני גד שמענו לעבור לארץ ישראל, ועל ידי זה גרמו שיחשדו כאילו מתפחדים מהכנענים, דווקא לעשות מעשה מעורר חשד, זה מה שעשו. אבל הכה, פה הרי לא עשה התורם דבר שיגרום שיחשדו. הרי כל אדם נמי לובש פרגוד כפות. הרי כל אדם לובש כזה מן בגד, זה לא מעשה מעורר חשד. מי אומר שגם פה צריך להיות נקי מהשם ומישראל? כמה שמלן, בא ומשמיע לנו הפסוק, ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם, דמשמע דלא לבד להינקות מחשד, אלא צריך שישתדל שימצא חן. זה מה שאנחנו לומדים מהפסוק. לא רק שאתה צריך להימנע ממעשים שמעורר חשדות, אלא אתה חייב לדאוג למצוא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. שהצדק ייראה, שהדברים ייראו בצורה שהיא נכונה וישרה. עוד דוגמה נוספת לזה, שכאשר הציבור נותנים את האמון, אז ממילא רמת הדרישה מצטמצמת. בשולחן ערוך בחושן משפט בלכות דיינים, בסימן זין, יש קריטריונים. מי הם הדיינים שקשרים לדון, מי הם הדיינים שפסולים לדון. ושם נאמר שכל הפסולים להעיד מחמת קורבה או מחמת עבירה, פסולים לדון. כל אחד מאיתנו מבין, אפילו בלי להשתמש בפסוקים שפוסלים, אבל ודאי וודאי שהסברה אומרת שקרוב לא יכול לדון מישהו אחר. פסול מחמת עבירה, אדם שיש בו איזושהי מושחתות, איזשהו פגם כזה, אז הוא לא יכול לדון. ואף על פי כן, אומר המהרש"ל בים של שלמה, בחיבור שלו, על מסכת בבא קמא, שהדברים לא נכונים כאשר יש נתינת אמון מצד הציבור. והוא אומר שם כך, ושמעינן מכאן הוא מדייק מהסוגיה שם, הסיפור היה שרבינה דן את חמיב, את אבא של אשתו, בגלל שמישהו אחר בא וטבע אותו בפניו. שמעינן מכאן רב שהוא מומחה הוא באחד לפניו לדון על קרוב הרב שהוא פסול לו לדון, מכל מקום יכול הרב לדונו. למה? מאחר שהוא טובעו לפניו, הרי הוא מכשירו. הצד שכנגד. מה? ודאי, הצד שכנגד, ברור. הצד שכנגד, הצד התובע, הוא מכשיר את הדיין, ולכן הדיין יכול לדון אף על פי שהוא קרוב. ואת הדבר הזה לוקח, את היסוד הזה, לוקח הרב שמואל קלעי בשו"ת שלו, משפטי שמואל, בקשר לנבחרי ציבור. היה בקהילת ליפנטו, כך הוא מספר שם, הייתה להם תקנה שהם מינו 9 נבחרי ציבור מ3 תת קהילות, 3 מכל תת קהילה, כאשר מקהילה אחת היו 3 שהם קרובים, ובכתב ההסכמה שם נכתב שקרובים יכולים להתמנות להיות נבחרי הציבור, אלה היו אנשים שפעלו לשם שמיים, אנשים ישרים וטובים, וכך זה נהג והמשיך שנה, 2, 3, 4, ואז פתאום קמו להם 6 הנבחרים האחרים, עשו אספה והחליטו שמכאן ואילך אסור לקרובים להתמנות להיות נבחרי ציבור. אסור להם, זאת אומרת, זה נגד הדין, הרי נבחרי ציבור הם כמו דיינים, ודיין פסול לדון אם הוא קרוב, לא ייתכן הדבר הזה. ובאו האחרים
בצעקה אליו, לרב שמואל קלעי, ושאלו אותו האם הם צודקים או לא צודקים. והוא כותב שם, לעניות דעתי נראה דבר פשוט, כי מהמערערים הבאים לבטל המנהג אשר נהגו כבר, צללו במים אדירים ואלו חרס בידם, ועתידים ליתן את הדין, כי גורמים לקלקל ולא לתקן. ולמה הוא אומר? הטעם הראשון שהוא מביא, כי קיבלו עליהם הקהילות להיות אפילו קרובים לממונים, ודבר פשוט, כי כשקיבלום עליהם אין שום טענה עליהם. הרי אתם קיבלתם אותם עליכם, הציבור נתן את האמון בנבחרי הציבור למרות שהם קרובים, ואם ככה, ואם הוא נתן בהם את האמון, אז ממילא אפילו קרובים יכולים לעשות את זה. אז אנחנו רואים, כמו שראינו קודם, באמת חובת הנקיות, חובת הנאמנות, היא הרבה מעל ומעבר להימנע ממעשים שגורמי חשד. ברגע שאתה נבחר ציבור, או שאתה מתעסק בדברים שהם רגישים, אז אתה חייב לדאוג להיות נקי מכל רבב, ממש מכל רבב. אלא אם כן, אתה קיבלת את הסמכות שלך על ידי הציבור, הציבור נתן בך אמון, אז הדרישה באמת יורדת ברמתה, היא ודאי שעדיין קיימת, אבל יורדת ברמתה, כי הציבור הם אלה שנתנו בך את האמון. זה המישור העקרוני. השאלה היא, כשמסתכלים על נבחרי הציבור שיש אצלנו, האם באמת אני יכול להגיד שהציבור נתן בהם את האמון, ולכן הם לא צריכים לדווח בצורה שהיא שוטפת, וכל מה שהם צריכים להימנע זה רק אם מעשים גורמי חשד או שמה לא? אחת הבעיות המרכזיות זה מה שנפסק פה להלכה בהגעות מימוניות בהלכות תפילה, והרמ"א מביא את זה בשולחן ערוכו של משפט בסימן קס"ג, שם כתוב כך: על אשר שאלת אם יש קטטה בין הקהל ואינם יכולים להשוות דעתם, לברור ראשים בהסכמת כולם, זה אומר בכו וזה אומר בכו, ומחמת חילוק ליבם בטל התמיד ומידת הדין לוקה ואין אמת ושלום בעיר, ולא בכל המלכות הנגררים אחריהם, איך יעשו? כרגיל, עיירה רגילה, רבים את מי בוחרים. נראה בעיניי, הוא אומר, שיש להושיב כל בעלי בתים שנותנים מיסים, ויקבלו עליהם ברכה שכל אחד יאמר דעתו לשם שמיים ולתקנת העיר, וילכו אחר הרוב לברור ראשים, אין להעמיד חזנים וכו' וכו' וכו'. כלומר, האסיפה מותנית בזה שכולם יקבלו עליהם להביע את דעתם לשם שמיים ולתקנת העיר. לצורך העניין שלנו, הכוונה היא שהמינוי שכל אחד מהבוחרים ימנה יהיה מתוך ראייה ערכית, אידיאלית, מוסרית, בלי נגיעות פוליטיות אינטרסנטיות. האם זה המצב היום מבחינת הבוחרים והנבחרים? קשה לענות על התשובה, אולי קל לענות על התשובה, לא אני זה שהולך לענות על התשובה, על השאלה הזאת. אבל על כל פנים, ברגע שאנחנו בבעיה עם הבחירה הזאת, אם הנבחרים לא נבחרו מתוך שיקולים ערכיים טהורים, אלא מתוך כל מיני אינטרסים פוליטיים, יש איזושהי בעיה באותו אמון של הציבור שעליו דיברנו קודם. מה התקנה שאומר המעריבי לדבר הזה? בזה אנחנו נסיים. אומר המעריבי, התקנה לדבר הזה היא שהדיווח באמת יימסר ויינתן. אותם נבחרי ציבור, כיוון שהם לא קיבלו את אמון הציבור, אנחנו מדברים על נבחרים שהתמנו על ידי השלטון, אומר המעריבל, תדווחו. אבל איך לדווח? והחשבון, הוא אומר, לא יעשה לפני כל המערער עליו. דידוע הוא שכמה דברים שצריכים להוציא ממון הציבור שאין לגלות אלא לצנועים. אלא הציבור יבררו אנשים נאמנים לפני מי יעשה חשבון, ואם אין שם ציבור אז הדיין יברור אנשים נאמנים שיעשה חשבון לפניהם, והדיין ידקדק על כל צידי צדדים להוציא הדבר לאמיתו ולאורו ולהעמיד העולם על הדין ועל האמת. בלשוננו קוראים לדבר הזה ועדת ביקורת. זאת אומרת, צריך מנגנון כזה שיבקר את הפעולות של אותם נבחרי ציבור. ודאי וודאי שהשקיפות השלטונית לא יכולה ולא שייך שתעשה לעיני כל הציבור כולו בכלי התקשורת. זה לא שייך, יש הרבה מאוד דברים שהצנאה יפה להם ונצרכת להם. אבל צריך ועדת ביקורת. אלא מה השאלה אם ועדת הביקורת צריכה ועדת ביקורת? זה כבר עוד בעיה. אבל על כל פנים, ועדת הביקורת היא בעצם הפתרון כדי לבסס את הוויתם נקיים מהשם ומישראל, כאשר הם לא קיבלו את האמון שלהם על ידי הציבור בצורה שהיא מספקת. אז מה שלמדנו מכאן זה שיסוד הדבר הוא שאדם שהוא נבחר ציבור, או אדם שמתעסק בעניינים שהם רגישים לציבור, לא מספיקה נאמנות רגילה שאנחנו נותנים לכל אדם ברחוב. ודאי וודאי שהוא צריך נאמנות הרבה יותר גדולה, חובת נקיות הרבה יותר גדולה,
הומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. אם הציבור שמח עליו, אז הדרישה באמת יורדת ברמה שלה רק להימנע ממעשים שהם מעוררי חשד. אבל כל עוד יש איזשהו פגם בדבר, צריך לבקר ולפקח על הדברים האלה. אני חושב שבסך הכל, בסך הכל, עם כל הטענות שיש לנו על כל מה שקורה, ובאמת, כמו שכל אחד שואל, מה פרשת השבוע, ולא מתכוון למה שקוראים בתורה, עם כל הדברים האלה, אבל בסך הכל המנגנונים עצמם קיימים. בעזרת השם אנחנו מקווים שהמנגנונים האלה גם יתמלאו בתוכן שהוא מתאים, יותר מתאים ממה שהוא היום, וכמו ש דוקטור חנן רפופורט אמר, אנחנו בני 3.5, אז אנחנו בעזרת השם, אנחנו עוד, יש לנו עוד 2.5 לגיל חינוך, מה? עד הבר מצווה זה יעבור, בדיוק, עד הבר מצווה זה יעבור. אז אנחנו הולכים לכיוון הזה, ואני רוצה גם לחבר למה שאמר פרופסור שמואל ניצן, שהמפתח אולי לדבר הזה נמצא בחינוך.